המגיד המפורסם, רבי יעקב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, הוא מספר סיפור מעניין. מה הממון יכול לגרום? מספר, משל, היה איזה אדם אחד שהיה עני מרוד, ולא היה לו במה ככה להתקיים, היה חי בעניות ובדלות. וחסך כמה פרוטות עד שאמר, הנה יש לי קצת כמה פרוטות, אני אלך ליריד. כן, ביריד, בעיר קרקוב, שם עושים יריד, אני אקנה סחורה בזול ואני אבוא לבית כאן ואני אתפרנס בכבוד. הגיע לעיר ונמצאים בידו קצת כמה רובלים, אמר, אני אקנה בזה ככה כמה דברים להתפרנס. מגיע אליו סוכן של כרטיסי מפעל הפיס. אומר לו, אדוני, יש לי הצעה בשבילך. כרטיס שאתה יכול לזכות בסכום עצום ולהיות עשיר מופלג. חייך אותו, אני אמר לו, תשמע, חבל. אתה באת לבן אדם שיש לו מזל הכי מוצלח בחיים. אני, המזל שלי לא נברא עדיין. אין לי, אני לא אזכה בחיים בכלום. אבל הוא, הסוכן הזה, היה זה למכור מקרר אמקור לאסקימוסים. היה מומחה בכוח השכנוע. ישב לו, נכנס לו כמו אינפוזיה לבריד, לא עזב אותו. עד שהוא רק להיפטר ממנו, נתן את הכסף, קנה כרטיס מפעל הפיס, והלך הביתה בחזרה. הגיע הביתה, אשתו מחכה לראות, הוא קנה משהו הביתה, קנה עוף, קנה דגים, קנה בשר, משהו שיהיה לו, שיהיה להם מה לאכול, אולי להתפרנס קצת. אמר לה, אני מצטער, אבל המזל שלי, עד שכבר הלכתי ליריד, תפס אותי איזה סוכן אחד שמפעל הפיס, ושכנע אותי לקנות כרטיס הגרלה. האישה התחילה לבכות, אמרה לו, בשגדה, עד שכבר הלכת ליריד, במקום להביא דבר מועיל, אולי תרנגולת מטילה ביצים, היינו עושים לול קטן, לאט לאט, אפרוחים, קנית כרטיס מפעל הפיס, אתה, יש לנו פרצוף של מי שזוכה במפעל הפיס. אמרה לה, צודקת, באמת הצודקת, כפרת אבונות. כל מה שתגידי לה, צודקת. טוב. הגיע חודש טבת. פרסמו כל מי שזכה בפרס הגדול. הסוכן ההוא קיבל טלגרמה שמספר 752341 זכה סכום עצום, 100,000 זלוטי פולין. הוא מחפש לראות ברשימה מי קנה את הכרטיס, לא פחות ולא יותר, אותו אני, אותו הבשגדה. איך הוא שמח? אמר, בדרך כלל, אז לעניותה, בתר עניותה. ועתירותה, בתר עתירותה. העשירות הולכת אחרי העשירים, והעניות הולכת אחרי העניות. ככה זה גם בשידוחים. בדרך כלל, השידוחים הולכים, מי שהוא מסכן בחובות, ומתחתן עם מי שפשט רגל. ובדרך כלל מתחתנים אליט עם שטראוס, וזה, ככה זה עובד. פה השתנה המצב. פה באמת, המפעל הפיס הזה זכה בו, המסכן ההוא, אמר לאשתו, אני משתוקק לבוא לבשר לו שהוא זכה בפרס הגדול. לראות את הפנים שלו, איך הוא מחייך, איך הוא שמח, איך הוא מאושר. אמר לו אשתו, תשמע, אתה לא בן אדם צעיר, שלג בחוץ, שעה 22:00, עכשיו אתה רוצה ללכת, תחכה עד הבוקר, שמש תזרח, ותלך בעוד היום, אבל לא באמצע הלילה. אמר לה, אני לא יכול להתאפק, אם אני יכול לשמח יהודי שעתיים, שלוש לפני, לא יכול לחכות. טוב. שם מעיל, שם מגפיים, לקח את הכרכרה ונסע. לכפר, לפי איך שמופיע לו בכרטיס. עד שהגיע לכפר, כבר היה 3:00 לפנות בוקר. קור אימים, והוא מגיע לכפר, כפר של עניים. אבל כמה שעניים עולה עשן מהרובה, יש להם חימום בבית. אבל הבית של המסכן אותו עני לא עולה עשן. הוא שומע את הנקישות של השיניים, של הילדים, של המשפחה, שם המקלה. הוא מתקרב הבית, ובתחילו אורחים הוא דופק על הדלת, לראות את העונג שיגיד להם שהם נהיו העשירים של המחוז. דופק על הדלת,
בהתרגשות עצומה, והנה הדלת נפתחת. בעל הבית עומד מבוהל, כן, בבקשה. חשב זה הוצאה לפועל, הגיע או זה ממשטרה, לא יודע מה בא לקחת לו עכשיו. אומר לו, היהודי הוא ככה, בכל הרצינות, הריני שמח לבשר לך שזכית בפרס הראשון הגדול בהגרלה שהייתה בוורשה. ואתה העשיר הכי גדול במחוז. הנה הכרטיס שלך, זכית בו. הוא מסתכל עליו לראות את הפנים שלו. הפנים שלו התאדמו. וברקים יוצאים לו מהעיניים, עשן יוצא לו מהאף. איך אתה מעיז? נבהל, מה? מה איך אני מעיז? איך אתה מעיז לדפוק לי על הדלת 3:00 לפנות בוקר, כשאתה יודע שאני מיליונר, ועם מיליונר צריך לתאם פגישה, ולא לעבור ככה בלי תיאום. מה זה לא תיאמת? צריך להרים טלפון, לתאם פגישה, מה אתה דופק על הדלת באמצע הלילה? אתה הרי יודע שאני מיליונר. תוך שנייה, איבד את הראש. לפני רגע היה כסף. לפני רגע היה מסכן עני מרוד, לא היה כסף, אז היה בן אדם פשוט, נחמד, נעים. איך שנודע לו שהוא עשיר, קיבל ממון, איבד את הראש.